אוקיי, אוקיי. עכשיו אני מסביר איך לרבב את הערה מאוד מהר. אנחנו פותחים את זה. בצורה יעילה. צורה יעילה. כי לפעמים יש ילד שצועק, צועק, צועק, ואנחנו צריכים לעשות ערה מאוד מהר. בום, בום, בום. אני לא שם את זה לאט לאט, אני שם כל החומר מיד על הנוזל. אני רוצה לרבב את זה. אני שם חזק ככה, דרך אגב, היד שלי בסוף של ה... של השולחן שככה זה יותר קל. עכשיו זה מאוד דביק, אוקיי? אז אני שם ערכה ישר על זה, ואפילו ועכשיו אני עושה זה, אני חושב לעצמי, אני רוצה לעשות כדור, אבל זה עדיין דביק. אז מה עושים? כמו שאמרתי, הולכים אפשר לעשות כאילו גשם של ערכה, ואז זה בסדר גמור, אני אוהב את זה, הכי עדיף, סליחה, אל תדאגי, לא נורא, אני שם את זה קצת ככה, שככה זה יותר עמיד, כמה שזה יותר כמו נקניקייה, זה טוב, את רואה? וזה לא דביק, הנה ההוכחה, זה לא מדבק, וזה מושלם, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים, אוקיי? אני יכול לעשות עוד סיבוב או סתם לא, אוקיי, בסדר.